שלום לכם, אני בני וקסלר. אם אתם חולמים על טיול מושלם, בלי דאגות, בלי כאבי ראש, הגעתם למקום הנכון. כאן תקבלו הכל במקום אחד. נסיעות פנים בישראל, טיסות לחו"ל, טיפול במזוודות, צ'ק אין, מושבים נוחים בטיסה, מלונות או דירות מותאמים אישית, אטרקציות, ביטוח נסיעות, כרטיסים לנייד, נסיעות פנים בחו"ל, כל מה שאתם צריכים בשביל טיול מושלם. ב10 שנים האחרונות טיילתי בכמעט 100 מדינות בעולם. טיילתי וחוויתי את המקומות הכי יפים שיש, ואת החוויות האלה אני רוצה להעביר לכם. דברים שאי אפשר למצוא אותם בגוגל. חיסכון בזמן וכסף. אני יודע למצוא עבורכם את הדילים הכי טובים בטיסות, מלונות, אטרקציות, כל מה שתצטרכו עבור הטיול שלכם. מה שהכי חשוב לי, העיקר, שיהיה לכם ראש שקט וזמן ליהנות בלי כאבי ראש ובלי דאגות בכלל. אתם לא צריכים לדאוג לשום דבר. אני אדאג לכם להכל מאלף עד תף, וכל דבר נמצא באחריות המלאה שלי. ואתם תתרכזו רק בליהנות. גם המקומות הכי נידחים בעולם והכי מטורפים שהייתי בהם, שנראה לכם שאין סיכוי למצוא שם אוכל כשר, גם שם אני יכול למצוא לכם אוכל כשר. טיילתי במדינות מדהימות בעולם שאזרח ישראלי לא יכול להיכנס אליהם. ואני יכול להכיר לבעלי דרכון זר עולם חדש של טיולים במדינות האלה. יש עולם מדהים שאני אשמח להכיר לכם, במדינות שעדיין לא שמעתם עליהן. דיינו, גם דוברי אנגלית ירגישו בבית, בכל מקום בעולם. יש לנו שירות ליחיד, לזוגות, לקבוצות קטנות, גדולות, נשים, גברים, דתיים, ציבור כללי וכל אחד שרוצה לצאת וליהנות בראש שקט. יש אופציה ל-VIP, מטוסים פרטיים, רכבי שרד, אוכל ברמה גבוהה 24/7, מלונות פאר ועוד. הגיע הזמן לשנות החשיבה. תפרגנו לעצמכם ראש שקט וחוויית טיולים שלא הכרתם. שאלו את עצמכם, מה התקציב שלכם, לכמה זמן אתם רוצים לנסוע, מה הדברים שאתם אוהבים לעשות. מוזמנים ליצור איתנו קשר ולאשר לנו את כל העבודה, הכל כולל הכל. נתראה בטיול הבא.